כל התהליך והלמידה שלכם זה בעצם ביומיים האלה שהיה לכם, שיש לכם תא אקתוס, אנחנו מרכזים את החיים האמיתיים. והכי חשוב זה השותפות. משפט העליונה שנזכרת. שימו לב לברגים שנמצאים עם כל אחד מהחלקים. אנחנו בפרויקט של בניית רחפנים, משלבים פה גם הנדסת מערכות, גם פיזיקה וגם הנדסת תוכנה. אנחנו עובדים מתלמידות מי"א במגמת IoT שעוזרות להרכיב את הרחפן, ואנחנו בונות דיספליי ותכנות של איך נקבל את הנתונים מהרחפן למחשב, כדי שעם ידע הפיזיקה שלנו נוכל לנתח את הנתונים ולהפיק מסקנות לגבי תנועת הרחפן ומה שנפיל ממנו. אני חושב שזה יעזור לי בעתיד, כי אני ממש מהנה מזה, וזה משהו חדש בכל תחום שאנחנו מכירים. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא מולטי-דיסציפלינרי, אנחנו פוגשים את כל המחלקות ואנחנו עושים שיתוף פעולה עם הרבה מאוד חברות כמו אלביט, שעוזרות לנו בעצם לקיים את כל הדברים האלה ולפגוש את החשיפה. כל התהליך הזה של הלמידה הזאת והחוויה הזאת של הצוותים ושל ביחד, פיזיקה, תוכנה, הדפסות בתלת מימד, חיתוך בלייזר, כל הטכנולוגיות האלה לילדים האלה כבר בגיל הזה, זה משהו מדהים, ובסוף חביתה או ביצה. נראה מי ינצח. הכל כאן מתחיל מאפס, גם אנחנו הצוות בתהליך למידה, ביחד עם התלמידים ועם המנטורים שמגיעים כאן מבחוץ, מאלביט, מחברת מנטאר. אנחנו מעלים רחפן, החבר'ה של IoT יבנו לנו את כל מערכת הבקרה על הרחפנים, החבר'ה של פיזיקה יטפלו בבעיה הפיזיקלית ממש. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לנו עבור התלמידים, שירגישו שהם עוסקים בדברים רלוונטיים, שהם חווים את החוויה של העבודה המשותפת, של למידה עצמית. ללמד ידע, מורים אלופים בזה. ללמד כשירויות ומיומנויות, אנחנו קצת מאותגרים בעניין, ובטח להעריך את זה. האקתוס בא לאפשר לנו גם ללמד את המיומנויות, גם להעריך אותם ולאפשר את זה בדיוק כמו בעולם האמיתי.